במורד השביל, תיזהר, אבי. מעבר הכפר. נראה ממש איך עובדים. הזמנתי שתיים טוב. בנסיעה אף אחד לא יצא טוב. אנחנו נתקן בתאים. מחר, אם לא היום, אז מחר בטוח. אילנה מובילה בבטחה את הטור. זהו, הגענו לבית ספר שלהם. ככה נראה בית ספר. Take the algae off. נכנסו לה כבר לתוך התיק. נתנה להם כמה סנאפים. וכאן אנחנו עברנו ממש בשדה של האורז. אלה עצות שגמרו את התפקיד שלהם בתור אוגרי חמצן, חנקן, שעוזר לנביטה. וכאן השדות השונים על כל השלבים שלהם. הנה שלב הזריעה, הנביטה ועוד כמה דברים. הגיעו עוד רבקה. תני לי את המצלמה. זה ילדה או ילד? ששה. הם הולכים עם כפכפים באחור הזה. לא מבסוטה מהחיים. לא שוטפת פעולה. לא, אבל אני מחייכת עכשיו. אתי, יש כאן שתי ילדות ביישניות. לא, אל תפקר את זה. על ידן, דשא. אוקיי. זאת הכיתת לימוד, הם יצאו עכשיו להפסקה. ככה בערך נראים שזה השולחן של המורה. כאן יש תרגילים בחשבון. אבי, תבדוק אם זה נכון הכל שם. לא הכל נכון. יש טעויות, אה? מתמטיקה סינית תמיד כזה לכאורה. יש פח זבל בכיתה? פח זבל בכיתה, הנה פה בצד, רבקה. רבקה, פה בצד זה הפח זבל. איזה כיתה? באמת, רבקה. כאן יש כיתה לומדת, אז אני אצלם רגע. כיתה לומדת, רק המורה אני לא רואה אותו.
הנה המורה. לומדים. כן, שים לב. 改进嘛，小改进啊。我的铅笔怎么不见了？某某大姐说按了你给他呢？כלים, כמו שיש... זהו, השיר נגמר, כולם רצים הביתה, דרך הגשר. איתך, מנחם, כל הזמן. אני צילמתי את הילדים, אילנה. שאו שאו. הלו. ניהאו. עכשיו אנחנו עוברים ממש בעיר העתיקה, בסמטאות של העיר העתיקה. תשתיות הביוב. כאן למעלה הם גרים. יש קצת אלומיניום אפילו. בעיקרון אלה הבתים שבערך עומדים 300 שנה. פה בפנים בבית שלהם. אופס, נסגר הדלת, נפתח הדלת. עכשיו נראה את הילדים, את החזירים, את הקמח, הכל בפנים. מה רואים שם אילנה? קצ'קס. עוד היום הם יהיו על הצלחת. הנה הם עובדים. עובדים בניין. שופצים את הרחוב. ואת זה דומה לבוריס, למנקה שלנו. איזה, הטרס המיובש זה לאנשים או לחיות או גם וגם? גם וגם לפי דעתי. זה צ'ילי? הם לא חיינו. אבל הצ'ילי שהם השכחו כבר, זה עם עובש ו... זה הרחוב הראשי. זה יהיה רחוב מפואר. כן. משולב אבן, הנה את הפטיש, איזה פטיש. נו, למה הוא הפסיק? הוא גם הרצף, גם הטייח, גם העוזר טייח וגם המודד, הנה זה הפלס שלו. בדק פלס עכשיו. ומוסיף עוד כמה נדבכים. It's very ancient song because every week they will just organize the local You join the hell? You join I them? want to join them, but I cannot. יאללה, תשאירו. סוף סוף שיר שאני מכיר. זה השיר ממצב הפזמונים. כן, קהל אוהדים רחב, כל הילדים. בית שני. תכף תראה. אורי, אתה נראה כמו חלק מהמקהלה. אני חלק מה... אתה חלק מהחיים. אנחנו אחד שלם כזה, הפכים שמשלימים אחד את השני. או, אבי, תשאיר משהו, אבי. תשתי לי ידי. בגלל זה אתה לא מחבק אותה. תשתי לי ידי, אני
אפילו מעדיף לחבק אותך, תראה עד כדי... זה נאמנות. אני חושב שזה יותר גרוע. לא יודע. רק מתמודדים בין לחבק אותי או ש... טוב.